Shalom lachem parashat mishpatim v'sefer mishle anachnu lomdim hayom al achinuch el ha'ira. Sefer mishle mevusas al ha'chokhma u'musar ve'al basis ha'ira. V'zo ha'shoni ha'gadol ben kol ha'sfarim ha'adrachot shel chachmei ha'umot al inyan ha'chokhma o al etika. כשאצלנו, עם ישראל, אנחנו מבססים את היראה על יראת השם, ואת החוכמה על יראת השם. אנחנו קראנו בסוף פרשת יתרו, פסוק שבו יש עניין של התגלות אלוקית אחרי מתן תורה ויראה, ומיד אחר כך לימוד גדול. בואו נקרא את הפסוק. בפרשת, אם כאן יתרו, פרק כף, פסוק תת זיין. ויאמר משה אל תיראו, אל תיראו מהמתן תורה, מהקולות וברקים, מכל המהלך הזה האדיר שהשפיע על נפשות, על נשמות ישראל, כי בא עבור נסות אתכם, בא האלוהים, והדבר הזה הוא כדי לרומם את עם ישראל בעיניהם ובעיני כל הגויים, ולרומם אותם כדי שיהיה בעתיד הטבעת מתן תורה לנשמות ישראל, וייתן להם עוז ותעצומות לפעול פעולות בעולם ולקיים תורה ומצוות. ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתאו. כן, אם כן, סוף הפסוק הוא העירה. ראינו כאן מנגנון, מבנה, התגלות אלוקית גדולה שמביאה לידי עירה. ומיד אחר כך יש, כן, את ההדרכה האלוקית של המצוות שבאים בפרשתנו, בפרשת משפטים. פרשת משפטים שהיא שופרת במצוות רבות. אם כן, המבנה שלמדנו זה מבנה של התגלות, העירה, למען תהיה עירת השם על פניכם, שזה בושת פנים. יש לעם ישראל בושת פנים, ומי שאין לו בושת פנים, הגמרא בנדרים אומר שלעומת הסימן טוב של בושת פנים, מי שאין לו בושת פנים, בידוע שאבותיו לא עמדו על הר סיני. אם כן, בהר סיני העירה הזאת הקנה לנו את בושת הפנים. בושת הפנים של עם ישראל. וכן במסכת יבמות אנחנו לומדים על בושת הפנים. שלושה סימנים יש באומה זו. רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. וביישנים לומדים מהפסוק הזה. למען תהיה יראת השם על פניכם. זה בושת הפנים. ואם כן, אנחנו שוב חוזרים על המנגנון, התגלות אלוקים, הר סיני, לאחר מכן גילוי של עירה מתוך ההתגלות הזאת הגדולה והנוראה, ולאחר מכן לימוד שבא בעקבות העירה. והלימוד הזה זה פרשת משפטים כולה. אם כן, ראינו כאן ש... הקדוש ברוך הוא מדריך אותנו בעת ההתגלות, בעת שיש התגלות השם בעולם, הקדוש ברוך הוא מדריך אותנו לאחר ההתגלות, ומתוך העירה הקבועה בליבנו בזכות ההתגלות הזאת, הקדוש ברוך הוא פועל בתוכנו, בתוך ליבנו, ואנחנו מתרוממים לעירה הזאת, והעירה הזאת מביאה אותנו לרצון של לימוד. ואם כן, זה מה שאנחנו למדנו גם בספר תהילים, ראשית חוכמה יראת השם. הראשית של הלימוד של החוכמה זה בא מיראת השם, או תחילת חוכמה יראת השם בפרק תשיעי של ספר משלי, או בתחילת ספר משלי, שהוא הפסוק שאנחנו מכירים היטב היטב, והוא שיראת השם ראשית דעת. חוכמה ומוסר אבילים בזו. אם כן, הראשית ההתחלה הוא העירה המביא ללימוד. האם זה מנגנון שהוא קבוע? כן. אנחנו רואים אותו למשל בקריאת ים סוף. בקריאת ים סוף אנחנו קוראים את הפסוק בפרק י' ד' בפסוק למד א', וירא ישראל את היד הגדולה,
Asher asa Hashem b'mitzrayim v'yireu ha'am et Hashem ira gedola v'miyad achar kach shlosha yamim achar kach magim lemara ubemara ne'emar sham sam lo chok u'mishpat. Zot omeret miyad achar ha'itgalut shel kriyat yam suf yesh ira gedola shenofelet al nishmot Israel v'mitor ze limud gadol sham sam lo chok mishpat kibalnu mitzvat shabbat mitzvat paraduma dinim ve'od ve'im ken mitor ha'ira nachnu lomdim im ken abasis shel ha'lemida abasis shel ha'chokma abasis shel ha'bina ze irat Hashem od nire od inyan shel itgalut gedola le'achar matan haluchot hashniyot beperek lamed dalet shel sefer shemot פסוק למד, הייתה התגלות גדולה של הלוחות השניות, ואז נאמר, בסוף אם כן פרשת כי תשא, וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פניו, ויראו מגשת אליו. עוד עירה, אחרי הגילוי הזה, גילוי כפול, של הלוחות ושל אור פני משה. ובהמשך לקר, ויקרא עליהם משה וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה, וידבר משה עליהם. ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל ויצווהם את אשר דיבר השם איתו בהר סיני. עוד פעם אותו מנגנון. גילוי אלוקי, עירה, למידה. למידה של החוכמה. אם כן, העירה היא הבסיס של כל הלמידה, ראינו את זה בתוך הפרשה. אנחנו רוצים מתוך המבנה הזה להראות שבעזרת השם, בחינוך של כל ילד וילד, המבנה הזה קיים. אכן, הילד נולד ואין בלידה הזאת כי היא מתגלות. זו התגלות שהן כדוגמתה, זה התגלות מהעולם החבוי הפנימי של ההיריון לבין הלידה. אין התגלות יותר גדולה, זה התגלות של האור, של כל החושים מתחילים לפעול ולקבל בתודעה, בהכרה מלאה, את מה שהם צריכים לקבל מההורים. זו התגלות גדולה. ובחמש השנים הראשונות של הילד, הילד מקבל מהוריו בעיקר, והוא מקבל מהוריו ודאי הדרכות, אבל כל ההדרכות הן מופנות לעירה. מה זה עירה? קודם כל הגבלה וזהירות. זהירות באש, זהירות בליפול, וכן הלאה, ומתוך שנותנים לו איזשהו חופש, הוא מבין את הגבולות. ואם כן, לאחר ההתגלות יש עירה. ואז מגיע לגיל חינור, בגיל חמש, ואז עליו אפשר לומר, ראשית חוכמה, עירת השם. אחרי שזכה לראשית שהוא העירה, זוכה לחוכמה בגיל לימוד. אבל יש לנו פסוק אחר, ופסוק זה מדבר על הדעת. אז אנחנו, כדי להגיע לפסוק הזה, נאמר ונשאל שאלה. כשאין התגלות אלוקית, איך מגיעים לעירה? כשהיה נבואה, כשהיה מתן תורה, קריאת ים סוף, אפילו הלוחות השניות, הגענו לעירה מתוך ההתגלות. כשאין התגלות, אז קודם כל, יש כל הזמן התגלות. יש התגלות ברורה על ידי ניסים ונפלאות, ויש התגלות סמויה, שהיא אינה נופלת מן ההתגלות הברורה. אבל לפעמים היא נותנת הרגשה של הסתרה ביחס להתגלות הגדולה שהיה בזמן הניסים. למשל, בזמן בית שני. בזמן בית שני לא היה אותם הניסים בבית המקדש. לא היו נביאים אלא היה רוח הקודש בעם ישראל. אז איך עם ישראל ללא התגלות, ללא המנגנות שלמדנו אותו מקודם, יכולים להגיע עירה. אז יש לנו בזה עוד פסוקים בספר משלי. בפרק שני יש לנו פסוק גדול, למעשה חמישה פסוקים. בני, אם תיקר אמרי ומצוותיי תצפון איתך, להקשיב לחוכמה אוזניך, תתה ליבך לתבונה. אז אם כן, להקשיב לחוכמה, תתה ליבך לתבונה, כי אם לבינה תקרא, אתה קורא לבינה או בתפילה או בקריאה לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו בינה,
לתבונה תיתן קוליך, אם תבקשנה הכסף, זאת אומרת, הבקשה היא בקשה מאוד עוצמתית, בדומה לאדם שמחפש את הפרנסה שלו, או את ההמצאות, וכמה תמונים תחפשנה, את המוסתרות בתוך מהווה האדמה, אז תבין יראת השם, ודעת אלוקים תמצא. בפסוקים האלו אנחנו מגלים מנגנון אחר. המנגנון אינו של עירה, תחילה, ולאחר מכן חוכמה ובינה ודעת, אלא מתוך חיפוש ובקשה אל החוכמה, בקשה אל התבונה, בקשה אל הדעת, בעוצמה גדולה, בדבקות גדולה, אנחנו מגיעים להבין את יראת השם, ודעת אלוקים תמצא. פסוקים אלו מתארים לנו מציאות שאינה דומה למציאות הראשונה, שבה הייתה התגלות אלוקית בעולם. אלא המציאות כאן היא של חיפוש, של עבודה, של עמל, ועמל של למידה. וגם כאן מגיעים לעירה. אז אם כן, יש מדרגה ראשונה, העירה. זה למשל אצל הילדים הקטנים. קודם כל, ללמד אותם עירת השם. ולאחר מכן, מתוך שהם לומדים חוכמה, הם עולים ממדרגה למדרגה, כמו שנאמר, תחילת חוכמה, יראת השם. קודם כל, החוכמה הזאת שלומדים מתוך היראה. ואז, מתוך העלייה ממדרגה למדרגה, הילד מקבל עצמאות מחשבתית, עצמאות השכל שלו, והוא מקבל את הבינה, ואז הוא יגיע לגיל 10, גיל המשנה. ובתוך הגיל הזה, כמו שהמהר"ל מלמד אותנו, מקבל את הדעת. ולכן, על הגיל הזה נאמר, ראשית דעת יראת השם, חוכמה ומוסר אבלים בזו. זה יראה אחרת, למרות שהכל הוא יראת השם, אבל זה מדרגה אחרת של היראה. זה יראה שבא אחרי קניין החוכמה, שנעשה בחמש השנים הראשונות. כאן יש מדרגה נוספת, מתור ההתפתחות הקוגניטיבית של הילד, מתור התפתחות המידותית של הילד, מתור העצמאות שלו, והרצון ללמוד ולהעמיק, הוא מגיע למדרגה אחרת של יראה. דוגמה למה שראינו בתוך התולדות עם ישראל, כשעם ישראל לא זכה להתגלות אלוקית ברורה, אלא דרך החוכמה והרוח הקודש שהיה שורה בבית שני, אז במקרה כזה ההתגלות באה מתוך הלימוד, ומתוך הלימוד מגיעים לעירה. כן, ראינו כאן שני מהלכים שהם מהלכים אדירים של עירת השם. אחד מתחיל בעירה והולך אל החוכמה, השני מתוך העירה והחוכמה מגיעים למדרגה חדשה ונעלה של העירה. יהיה רצון שכל ילדי ישראל, ואנחנו מבקשים גם בשביל המשפחה שנפגע השבוע על ידי המחבלים, ושאבא של המשפחה נפטר, שהשם ירחם על הילדים, ושיזכו ליראה ולחוכמה עם כל ילדי ישראל, וגם עם כל מבוגרי ישראל, שנזכה ליראה ולחוכמה. תודה רבה.